אני רוצה להראות לכם, אנחנו הולכים פה בהר הצהוב. ההליכה פה היא מטורפת. שימו לב למדרגות שתלויות. אני חושב שכולם זה 100 מדרגות שתלויות בשמיים. כי כפי שאתם רואים, הן תלויות בשמיים. ביזנסמן, תגידו שלום! ייי! Yeah, it's a video, it's not a stills. You can continue to... Yeah. Just to make sure, אני מדבר באנגלית, רק שתוודאו, ממש גבוה, זה ממש יפה. אם נמצאים בשקט, אפילו אפשר לשמוע את הציפורים והעצים המטורפים שהולכים פה, צוקים מדהימים. שלכם, ארז. Oh, 你好。